שלום תומר, אני רואה שהבאת איתך נציגה לאסוף את המנויים של מכבי. זה דור העתיד. אני רואה שלא רק שהבאת את הדור העתיד, אלא גם צעיפים מכל השנים. ספר לי מה העניין פה בדיוק. אני אוהד מכבי מגיל 9, 30 שנה, עוד מהתקופה של הפועל רמת גן, שהייתה היריבה העיקרית שלנו. וזהו, ומאז אני בכל המשחקים של מכבי, נוסע לכל הפיינל פורים. בגיל של החבר'ה הצעירים הייתי בשער 11, עוד כשלא היו מקומות מסומנים והיינו מגיעים ב-4-1 צהריים לתפוס מקום. היום אני קצת יותר מיושב ויושב בשער 2. כן, הסגרת את הגיל שלך לפני שנייה. כן, בסדר, זה חלק מהניסיון. איך אתה רואה את מכבי של השנה? האמת שקצת מוטרד, גם בגלל שפרמר יכול לעזוב אותנו, גם בגלל שאין באמת מחליף לפרגו. ואיצון עזב, אני סומך על דיוויד בלאט שידע לחבר את כל זה. אשתך נמצאת פה ליד, אבל לא ממש רוצה להיכנס לפריים, איך זה הולך בבית? בבית יש ויכוחים על הפנאטיות. כשהיא הכירה אותי, ראתה מטורף שמתלבש כולו בצהוב, גם במשחקים מול הטלוויזיה. אבל היא התרגלה, היא מקבלת. יש סיכוי אפילו של הפיינל פור הבית תבוא איתנו. איך קוראים לילדה? לילדה אילה. אילה, את אוהדת את מכבי גם? אילולי, שואלים אותך. את שרה שירי מכבי? יחד, בהלם. אבל כן, אנחנו עובדים על זה בבית. חיוך שלה מסגיר את הכל. אנחנו עובדים בבית, היא קופצת לשירי מכבי ו... אז הוא כל ללמד אותה ידיים למעלה, על הראש אתה מלמד אותה לא תצעדי וכאלה? הנה זה מגיע הכל מהיציע, גם שם יש ידיים למעלה, זה הרבה יותר אטרקטיבי. התרגשות בשיאה לקראת העונה החדשה? כן, ברור, אנחנו בכל הפגרה הזאת מחכים, נפגשים כל הזמן, עבדנו מאוד מאוד קשה לקראת העונה הזאת ורק מקווה שהכל יצא כמתוכנן. מה זה עבדנו קשה? מה מתוכנן השנה? תצוגות עידוד מיוחדות? כן, יש לנו משחק ראשון, אנחנו כנראה מנחים, מכינים לדרק על זה שהוא פרש ונהיה עוזר מאמן, אנחנו מכינים לו איזה טקס, גם שנה שעברה עשינו, מקווים שגם השנה זה יצא לפועל. אתם צריכים לחמם כי השנה אתם הולכים לשיר 3 פעמים בשבוע לפחות, אתם יודעים את זה? זאת אחת מהסיבות שבאנו גם היום, למרות שבאים לפה כל שנה. אבל אנחנו גם תמיד נפגשים, תמיד שרים, היינו בשדה תעופה, עשינו חימום גרונות לקראת כל שחקן, וגם בפגישות, בהכל, אנחנו מתאמנים ומחזקים את הקול שלנו לקראת העונה. אז אני שומעת את הקול הנפלא שלך, בוא תדגים לי בבקשה, מה הולך להיות העונה? יש לך פה כל כך הרבה אנשים. תעשה מרוקאי. תעשה מרוקאי. חגב.